black roof over there. The pointed roof is one of the Protestant churches, but we have all religions here. We have Mormons, we have Seventh-day Adventists, we have a synagogue. The major religion here is, of course, Protestant because of the English heritage. Do you notice something about the building technique of Alemans? Building. Very low. Very low. And we have no high rise. We have a law. We may not build higher than 12.5 meters or 3 stories. And the reason is a very simple one, only for the visual effect. Look around you, isn't that pretty? How we are sitting in the hills, and that's the only reason. We have 3 major industries in Alice Springs. The first one now, for a few years already, tourism. The second one is gas and oil. We are pumping out 140 kilometers west from here in Palm Valley. It's very good revenue. אולו, או אייס רוק, זה האזור החשוב ביותר לאבוריג'ינים. האזור הוחזר לאבוריג'ינים על ידי הממשלה ב-1985. נתנו להם חזקה עליו, אבל, משום שמדובר בפארק לאומי, הם נאלצו בתוך ההסכם יום למחרת להחכיר אותו לממשלה ולרשות הגנים. לכן, האבוריג'ינים מנהלים אותו, אבל בעצם מי שאחראי לגביו זו הממשלה. מאחר ושתי השמורות החשובות באוסטרליה, לפחות המפורסמות בהן, שזאת שמורת אולורו, והשמורה הנוספת שהיא קקדו, נמצאות בתחום של הטריטוריה, לא נתנו להם את העצמאות. בנוסף, מאחר והטריטוריות הללו היו טריטוריות שבהן האבוריג'ינים נאבקו מאבק לא קל, נוצר כאן איזשהו שלטון די ימני. התפיסה של התושבים הלבנים כאן די ימני, כי הם נכנסו לאיזושהי עמדת התגוננות. וכאשר החלו את זכויות הפרט של האבוריג'ינים, הייתה כאן באזור של הטריטוריה הצפונית, די בדומה לקווינסלנד, התמרמרות רבה של התושבים. ולכן מתוך השעה שלא לגרום לאיזשהו מצב קיצוני, הוחלט באופן עקרוני שהמדינה או האזור הזה יישארו טריטוריה נפרדת ולא מדינה מנוהלת בשחייה של האבוריג'ינים. שמורות היו להם בעבר. והשמורות האלה גרמו לתופעות נוראיות, כפי שאמרנו, שהכניסו ביחד שבטים שונים. הרי אמרנו, היו כאן כ-600 שבטים שונים של אבוריג'ינים, 270 לשונות, לחלקם לא היה שום קשר אחד לשני. כאשר מקבצים אותם לתוך אזור מסוים, מוגדר וסגור, כאשר התנאים שם הם רעים במיוחד, מכל הסיבות, מכל השאר, כבר מעורבים אחד בשני. יש בקרב האבוריג'ינים אבטלה הרבה יותר גדולה מאשר בשאר מקומות ברחבי אוסטרליה. בערך פי 6. Thank you.
אוי אוי אוי, ראית עשור עבר. טוב, אני אשתנת... שאותו משפט תנכי מפורסם והיה עקוב לנישור ממש בא לידי ביטוי בתהליך הזה של האורוזיון, כלומר חסים לביקה, חן חן. ושימו לב שאוסטרליה באופן יחסי מאוד מאוד מישורית, זה לא היה כך בעבר, פשוט תהליך האורוזיה כאן גרם לכך שכל מה שבלט מעל פני הקרקע הפך להיות שטוח והעמקים התמלאו. מה שאנחנו ראינו כאשר יצאנו בקטע הסלע, היינו שם שכבות שכבות, הייתה שם שגרה של ה... לא צריכים שיגלו אותם, הם כבר פה. אבל האירופאים מגיעים בגישה אירופוצנטרית, אם אנחנו לא שם, אז אף אחד לא נמצא. ומי ששם, זה חיות אדם. חיות אדם, כך צריך להתייחס אליהם. ולהבדיל מכאן, שכאן באמת התרבות שאני נגלית, היא תרבות שמאוד מזכירה את אפריקה, היא לא נראית לאירופאים מפותחת. והגמלים, שתי אפשרויות, עוד גם מתוודא, אני באופן אישי עד עכשיו לא יודע בדיוק, כי אני שמעתי את שתי הגרסאות ואיכן הם הגיעו. הגרסה הראשונה אומרת ממדבריות ערב, כלומר אנחנו יודעים מי הביא אותם, כמובן הבריטים הביאו, אבל האם המקור שלהם הוא במדבריות ערב או האם הוא באסיה, ובאסיה יכול להיות בכלל משני מקומות, או בהודו או ממונגוליה. מה? זה גבשת אחת. או, לא, אז לא ראית את יריד הגמלים ברג'סטן? אחד הירידים הכי מפורסמים בעולם. ברג'סטן יש הרבה מאוד גמלים. ראינו. איפה ראינו ברג'סטן? רג'סטן זו מדינת הגמלים של הודו. ואחת לשנה יש את מרוץ הגמלים ויריד הגמלים המפורסם שמתרכזים מכל רחבי רג'סטן. אבל עוד הפעם, זה אולי פחות חשוב, אבל מה, לצורך העניין, עוד אחת מבעלי החיים שהובאו לכאן, אבל הגמל באמת היה קל מאוד להסתגל, כי בדומה ליצורים המקומיים, להזכירכם, הוא יכול לאגור מים ולחיות די הרבה זמן, והוא גם לא פגע חיים עצומים בסביבה. עצומים, וכל חווה יכולה, כפי שאמרנו, להגיע בממוצע ל-3,000 קילומטר מרובע. מספרים בלתי נתפסים אצלנו, שזה, אתם יודעים, מזכיר את הבדיחה על החקלאי ישראלי שסוף סוף מגיע לאוסטרליה, ופוגש את אחד החוואים האלה, הוא אומר לו, מה גודל החווה שלך? הוא אומר לו, תשמע, אני אפילו לא יודע, אני נכנס בבוקר לאוטו. זה שם כלי שנתנו הלבנים למקומיים. ל-270 שבטים. נכון, זה בא באמת מאותה מילה של אוריג'ינל, של עיוות, אבל שוב, לא מתוך, זה עוד יותר, אני חושב, מלמד על התפיסה של אפילו שהם נתנו, לא תרחו לשאול אותם. הם קוראים לעצמם the people, האנשים. לא תרחו לשאול אותם, אוקיי, הם האורגינלים. אלה שהיו כאן, אבל לא מתוך איזו תפיסה של מאחר והם האורגינליים, אז בואו ניתן להם מה I practice the ball.
היי. Just watch his van, Avery. It's in between the two poles where he'll dip down. Zap, shush, shush. What is it doing now? Whoops. Now we have some issues with the boat. Need a bookshelf of the shot of the בסדר. בוריס. יש פה נפילה, אני לא רוצה שתיפלו. מה? צילמתי. תתנהגי יפה, תקבלי. אני פה פשוט תביש לא ישר. עכשיו בסדר. זה הכי טוב, תשב. מה? את עוד לא בטוחה שתתנהגי יפה? בכיפה, לא לנדנד את האוטו, רק זה חבודה. תעברי את זה, הכל בסדר. כמו יצרו בסלאבי, בדיוק. גשם, מסכנים כל היום אחרים. כן, זה עוד אפילו בוק קטן. תודה, את תראי שהכל מסתדר. אני עוד רגע. ליד, הופה! קפצנו לתוך המון. לא לעשות צעקות. כל הכבוד, את אמרת, הופה, אחרי שעברת. שלנו, שהתפקיד שלהם במשך חודשיים הוא לנסות על כלי הרכב בתנאים הכי קיצוניים. מכאן הם נוסעים לפינלנד ופשוט תבדקו אותם בין בתנאי קור קיצוניים ובתנאי חום. עכשיו מאחר בכבישים הללו אין הגבלת מהירות, התפקיד שלהם הוא להיכנס אל הרכב, תראו איזה ג'וב משעמם יש להם, להיכנס לכלי הרכב, לנהוג במהירות הכי גבוהה שהם יכולים לאורך של 500-600 קילומטר כל יום בכל טמפרטורה. ובשבוע שעבר, לא, לפני שבועיים סליחה, אבל ממש הטמפרטורה פה הגיעה ל-48 מעלות, ולפעמים זה עוד עולה מעבר לכך. כן, חתיכת ג'וב. כיף. כן, כן. אז הוא אמר שגם חלק מהמסעיות הגדולות שראינו באזור המלון, יש בתוכם את אותם כלי רכב, ממש נכנסים, מכניסים אותם בלילה, סוגרים, בבוקר מוציאים, יוצאים ל-500-600 קילומטר.
המקורי על זה שהלבנים החליטו לכנות אותו איירס רוק, זו בעיה שלהם. שם אולו, גם לאולגס יש שם מקורי ונקראות קאטה טשוטה לפי הבוריג'ים. קאטה מאצ'ה זה לא קאטה טשוטה. יש שם חלקים שעדיין לחים, ותסתכלו גם רואים את השבילים שדרכם המים זרגו מראש ההר למטה. הטיפוס הוא כמובן לא מכאן, ולהזכיר לכם, ההיקף של המונוליט הנפלא הזה זה 10 קילומטר. הוא לא גבוה, אבל השביל עצמו מאוד מאוד קשה לטיפוס, מאוד מאוד תלול.
להגיד. סלע, זה סלע, אבל הוא באופן יחסי, תהליך האירוע הזה שעובר עליו הוא גדול ומהיר מאוד. לא, באופן יחסי. תסתכלו בצד ימין ותוכלו לראות את השביל, ככה, השביל ממש מסומן. וזה כלום, זה הקטע הקל מאוד, מאוד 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 תלול, מאוד קשה לטיפוס. אמרנו, בואו פה מספר התקפי לב תוך כדי. בואו נאמר ככה, המצדה זה בדיחה לידו. רגע, זה אותה עלייה ואותה ירידה? כן, אכן כן. אוי, המון אנשים עולים שם. תנסים מחר בבוקר. שביל מאוד תלוי. נורא, יותר מדי גדול. אני חשבתי שזה כמו מצדה, שזה לא נורא, שביל הנחש. שמיים ממש מדהימים. כן, תואר כזה, נקי מאוד. אין פה שום דבר בסביבה, שום בדרך. הלבנים. תראה, הוא לא פעד משהו מכבד, שמה יגידו, מי יגידו.
הגענו לקו הגמר ולא מי שלא מגיע שלא יגיע
lang denn, ne? Was ist denn mal dran? Der Sohn hat mal so richtige Haare mit der Spinne אני אומרת, ממש בהדרגה. זה ממש התחיל לדעת. לא, אצלנו ממש שחור לבן. לא אמיתי. רגע, פה חושב אתה רוצה להגיד? החבר'ה אומרים עכשיו שרואים את זה אדום. רואים אדום פה. במצלמות שלהם רואים אדום, אצלי לא רואים כלום. הנה עוד ממש יש לה עוד מעט מאוד. כבר אין קרניים, יש עוד שמש טיפה, אבל כבר קרניים. אני חושבת שזה המקסימום. And to find the Southern Cross, we use the pointer stars down here. Alpha Centaurus and Beta Centaurus. כדי למצוא את הדרום, שימו לב, יש את הטרפז שכבר מצאנו. The length, and go 1, 2, 3.5 שש וחצי בבוקר באולם.
יש אבל עוד יותר קטנים, אני ראיתי, יש יותר קטנות שגם מי שמצלמים אותו רואה את התמונה, משני הצדדים רואים את התמונה, את הצילמה. יפה שרואים את זה. Every time they say, you know, well, they're supposed to be at 30 minutes before the sunrise time. We were there, where were they? תצפית מהמלון באולורו. האולגות. Thank you.
תצפית על האולור. אלא נתחיל דווקא באחת המערות כאן בסביבה, שבה ניתן לראות ציורים. והציורים האלה שאנחנו נראה כרגע אינם ציורים קדושים. אמרנו שבדרך כלל המקומות שאנחנו מגיעים אליהם הם אתרים מקודשים, כולל כמובן כל האתר הזה. אבל מאחר שזו מפת חלום, זו גם מפת נדודים, שנוכל לראות כיצד האבות הראשונים שאליהם מתקשרת אותה משפחה נעו ונדו על פני הארץ, מבור מים אחד לשני או מנקודת ציד אחד לשנייה, הכל דרך... She lived here before she had seen any white people. And she lived here with her family. Water. Here there was a semi-permanent water house, just to our left. And they would be here as a school. Well, most of all, you are all from my book. Very good. Yeah. Well, okay. So you all heard about it. I told you before. Here are circles, and this is a map. And this is Uluru. These are different water houses. Big ones and small ones, and you see the distance between them. So this is like, you read this like a map. Now, you got these circles there. That was Kunya, the python snake, who arrived with her children here. And that's what we believe, what's being said. If it is a boomerang and a spear, it's a man. This is the way we paint it. So what's this, a man? Well, we don't know, I guess, a man. We don't know the stories which they talked about when they told things to the children, but there is you have to use fantasy. Now this is a beautiful flower there, mm-hmm. A grevillea flower, a little bit too big, they are only that big really, but they are beautiful. These circles there and there, they can be honey ants. Honey ants you would dig for 1.5 meters down into the ground, and you had a digging stick to do that. This here is an apron, and the women, the young girls, they wore an apron for certain dances. Yeah. And that is actually real size, and they would make that out of hair, ordinary hair. There's something I don't understand. In every primitive or ancient culture, the paintings were painted like people. Ah. Like this, yes. You know. And here, no. I can't understand it because it's very normal to paint. I'm looking at you and I'm painting you. No, they did not do that. Why? Because... You see, we talk about mythological items. Yeah. And we do not paint what's today, what you see today. You paint here what the mythology said, and you did not know how people in mythological times looked like. Because these people, they were kangaroo people, and they could be kangaroo, and they could be person. Uh-huh. Now, this red
there, yeah, and just have another big red there, yeah, that was a huge animal which came here, which was made by people, yeah, and given life, which is just one line, yeah, and arms and legs, yeah, and they are pursuing each other and they are throwing spears. Yes. You have X-ray paintings, yes, where you just see the earth and the bone structure and everything of what you see. Once, as I explained, these were aprons. Aprons made out of hair for young girls to wear for certain dances. And of course, and you see before this wall was here, people just walked right on. And there are about 1,000 tourists a day here, and if one of 1,000 every day touches this, in the end, everything is right. Before, many years ago, they would pour water against the walls, because then the colors glow. And it's good to take photos. בני, איפה שהוא ירה? תסתכלו את הברק של האבן. איפה יש ראשי? יש שם, $5. מדהים. All the time, it sucks it up and it releases the water very, very slowly. Only the first 10 centimeter depth, but it's coming down slowly. So this will come down for another month. And of course, here the sun does not stand on, we are on the shady side. So this water will be here quite some while. It is, see, as you look at this, at the rock, it is all red, and that is iron oxide. It's rough. Ordinary rust, you see, all over the place. And you see these little plaques, which are coming down all the time. This is the way this rock grows. So every time, there is a lot of pressure from below. And every time one plaque comes down, it's just like a balloon, and the balloon gets smaller, and then there's more pressure from, so it's just getting bigger. And another piece is finally coming off the dust. Down below, we do not know how far it goes down. The Olgas we know are 6 kilometers in length. Here, we believe we only see the top. The top up there is 348 or 350 meters above the car park. We are 500 meters, and with that, there is a huge amount of pressure within the rock, which will be released if a piece goes off at the top. About Cunha and Vero. Yeah. Where is Cunha? Cunha is that snake up there, which you can follow. If you look to the far right there, you see that's the end of her, and then it just curves up there, and you see her sitting right up there at the top, and it just curves around and goes. That's a big one. There. She arrived here. The deer was here there. She made her dam here. And she took the sand and threw it at the rock. And what you see there now in black, that's the sand which she threw there in order to get rid of her angrity, because she was so angry. Then she was going to cut his forehead.
and she hit him once. And if you look to the left, that's זה הילד, וזה האמא.